שלום וברכה, מסכת יום הדף מ"ב, אנחנו מתחילים בדף מ"א עמוד ב', שורה שלישית מלמטה. כי עתה רב דימי אמר רבי יוחנן, כשבא רב דימי מארץ ישראל, הוא אמר בשם רבי יוחנן, מימרא שחולקת על מה שרבי יצחק אמר קודם, לגבי שתי לשונות של זהורית, של פרה אדומה ושל שעיר המשתלח, שאחת מהם צריכה שיעור מינימום ואחת לא צריכה שיעור מינימום. אז רב דימי בשם רבי יוחנן אומר, שלוש לשונות שמעתי, דהיינו שמעתי הלכה לעניין שלוש לשונות של זהורית, אחת של הפרה האדומה ואחת של שעיר המשתלח ביום הכיפורים ואחת של מצורע, שלצורך הטהרה של המצורע כתוב שהוא צריך לקחת שניתולת ואזוב, ושניתולת זה הלשון של הזהורית. וכל שלוש הלשונות האלה יש להם שיעור מינימום. אחת מהם היא משקל 10 זוז, ואחת משקל 2 סלעים, ואחת משקל שקל. נעשה המרה לזוזים כדי להבין את היחס ביניהם. אז אחת היא משקל 10 זוז, אחת היא משקל 2 סלעים. סלע הוא 4 זוזים, זה אומר שאנחנו מדברים פה על 8 זוזים, והאחרונה היא שקל. שקל שווה משקל של חצי סלע, דהיינו 2 זוז. ואין לי לפרש, הכוונה, איני יודע לפרש איזו מהלשונות הייתה הגדולה, איזו הקטנה ואיזו הבינונית. תוספות שואל, למה הוא לא נקט גם את הלשון של זהורית שהיו שמים על השעיר הפנימי? והוא עונה, כי כל הטעם ששמו על השעיר הפנימי היה כדי שהוא לא יתערבב עם שעירים אחרים, ולכן לא היה צריך לזה שיעור כלל, אבל שלוש הלשונות שמעלינו פה צריך שיהיה להם שיעור מינימום. וגם את הלשונית שהיו קושרים על שעיר המשתלח, הרי היו חוצים אותה, כי היה צורך לידע אם היא ילבינה, כדכתיב כשלג ילבינו. לכן גם בה יש איזשהו שיעור מינימום. כי עתה רבין פירשה משמד רבי יונתן. כשרבין מגיע מארץ ישראל, אז הוא מפרש את מה שאמר רבי יוחנן על איזה מהלשונות, איזה משקל יש לה. הפכנו דף, של הפרה האדומה זה משקל 10 זוז, כי צריך כובד והשליך אל תוך שריפת הפרה, ושל שעיר המשתלח, שם המשקל הוא 2 סלעים. כי כמו שהזכרנו, צריך לעשות חלוקה בלשון הזהורית, אז צריך איזשהו שיעור מינימלי שאפשר יהיה לחתוך אותו 2. ואת לשון הזהורית ושל מצורע זה משקל שקל. כי לא צריך כובד ולא צריך לחלק אותה 2, אז ממילא מספיק השיעור הקטן יותר. אמר רבי יוחנן, פליגי בה נחלקו בדבר רבי שמעון בן חלפתא ורבנן לעניין הלשון של הזהורית של הפרה האדומה. חד אמר שהמשקל של הלשון הזהורית של הפרה היה 10 זוז, וחד אמר שהלשון הזהורית אצל הפרה האדומה היה משקל שקל. זאת אומרת, או המשקל המקסימלי או המשקל המינימלי שהזכרנו. וסימנך, כדי שלא תטעה לומר שאחד מהם אולי אמר משקל 2 סלעים, נותנת לנו הגמרא משנה שתהיה לנו סימן, ששנינו במסכת מנחות, אחד המרבה ואחד הממעיט, ובלבד שיכוון ליבו לשמיים. אז על ידי סימן זה אנחנו יכולים לזכור שאחד נתן בשיעור מקסימלי המרבה מכולן, ואחד נתן בה את השיעור המינימלי שהוא הכי מעט מכולן, אבל שיעור בינוני שזה משקל 2 סלעים לא הוזכר במחלוקת כאן. על המימרה הזאת של רבי יוחנן, אמר לרבי ירמיה מדיפתי לרבינה, לא בפרה פליגי, לא בלשון זהורית של הפרה, נחלקו רבי שמעון בן חלפתא ורבנן, אלא הם נחלקו בלשון של הזהורית, בשעיר המשתלח פליגי, בואי נחלקו. והוא יומה נח נפשי דרבה בר קייסי, ובאותו היום שהם נחלקו נפטר רביה בר קייסי, זה שם של חכם, וקישרו בין שני האירועים, ואנחו בסימנה, ונתנו בו סימן, רבי בר קייסי מחפר כשעיר המשתלח. כי מצד צדיקים מחפרת, כמו שאומרת הגמרא במועד קטן, למה נשמחה מיטת הארון לבגדי כהונה, לומר לך, מה בגדי כהונה מחפרים? אף מצד צדיקים מחפרת. אז גם במחלוקת הזאת, אומר רבי ירמיה מדיפתי שנתנו את הסימן הזה כדי שתזכור שהמחלוקת של רבי שמעון בן חלפתא ורבנן הייתה דומה למיטתו של צדיק שהוא מחפר, דהיינו הם נחלקו בשעיר המשתלח שהוא בא לחפר. מביאה עכשיו הגמרא עוד מימרה של רבי יצחק. אמר רבי יצחק, שתי שחיטות שמעתי, אחת של פרה האדומה ואחת של פרו, דהיינו פר כהן גדול של יום הכיפורים. אחת מהשחיטות כשרה בזר, ואחת מהשחיטות פסולה בזר, ולא ידענה הימינאיו, ואני לא יודע איזה מהם לשייך לאיזה מההלכות. מביאה הגמרא איתמר פתיחה למחלוקת המוראים, איך להסביר
את הספק של רבי יצחק. שחיטת פרה ופרו, רבו שמואל. חד אמר פרה שנשחטה על ידי זר פסולה, לעומת זאת פרו של כהן גדול ביום הכיפורים שנשחט על ידי זר כשרה, וחד אמר שפרו של כהן גדול שנשחט על ידי זר זה שחיטה פסולה, לעומת זאת פרה אדומה שנשחטה על ידי זר זה שחיטה כשרה. כך שבעצם הם נחלקו בספק שהיה לרבי יצחק. אומרת הגמרא, תסתיים, מסתבר לומר, דרב הוא דאמר ששחיטת זר בפרה אדומה היא פסולה. ומה זה מסתבר? דאמר רב זעירא, שחיטת פרה בזר פסולה. ואמר רב עלה, ועל זה התייחס רב ואמר, אל עזר וחוקה שנינו בה. דהיינו, כתוב בתורה, אל עזר, כי כתוב ונתתם אותה אל עזר הכהן, וכתוב גם זאת חוקת התורה, וכל מקום שכתוב חוקה זה עיכוב, דהיינו דווקא באופן הזה. אז מזה שרב הסביר את דבריו של רבי זירא ששחיטת פרה בזר פסולה, ואמר בגלל שכתוב חוקה וכתוב אל עזר, דהיינו השחיטה צריכה להתבצע דווקא על ידי אל עזר שהוא כהן, זה אומר שרב הוא זה שסובר שחיטת הפרה בזר פסולה לעומת שחיטת פרו של כהן גדול כשרה בזר. שואלת הגמרא, ורב, מה ישנה פרה? למה בפרה אתה אומר ששחיטת הזר פסולה בה? דכתיב, בגלל שכתוב את אל הזר וכתוב חוקה, הרי גם בפרו של הכהן הגדול ביום הכיפורים, נמי הכתיב, הרי גם כתוב אהרון וחוקה. שהרי כתוב שם, והקריב אהרון את פר החטאת אשר לו וכיפר וכו', זה אומר דווקא על ידי הכהן הגדול, וכתוב באחרי מות גם באותו עניין של יום הכיפורים, והייתה זאת לכם לחוקת עולם לכפר על בני ישראל. אז אם רב אמר שהסיבה ששחיטת זר בפרה אדומה פסולה בגלל שכתוב אל הזר וכתוב חוקה, גם בפרו של הכהן הגדול כתוב אהרון וכתוב חוקה. אז למה הוא אמר ששחיטת הזר בפרה פסולה, אבל שחיטת הזר בפרו של הכהן הגדול ביום הכיפורים כשרה? עונה על כך הברה, שחיטה לאו עבודאי. דהיינו, שחיטה היא לא נחשבת חלק מעבודת הכהן, היא הרי כשרה בזר. ולכן, מה שנאמר חוקה בפסוק, זה נאמר רק על עבודות של כהן, לא על שחיטה. ולכן אם הפר נשחט על ידי זר, זה לא פסול. שואלת הגמרא, אי הכי אם כך, פרה נמי. כי אם אנחנו אומרים ששחיטה לא נחשבת עבודה, אז גם החוקה שנאמרה לגבי פרה אדומה, היא לא מתייחסת לעניין השחיטה, אז למה אתה אומר ששחיטת זר בפרה פסולה? עונה הגמרא, שאני פרה, שונה המקרה של פרה אדומה, דקודשי בדק הביתי, דהיינו, אין בפרה אדומה קדושת המזבח, אלא רק קדושת דמים באלמה, וההוכחה שהרי שחיטתה מתבצעת בהר המשחה, בהר הזיתים, ולא בבית המקדש. לכן זה אומר שאין בעצם לחלק בין העבודות שמתבצעות בה, שכולם הם שוות. וממילא, מה שנאמר בזאת חוקת התורה, זה רלוונטי לגבי כל העבודות שנאמרו בה. מה שאין כן בפרו של הכהן הגדול, שהוא לא קודשי בדק הבית, אלא הוא קודשי מזבח, ואצלו כן יש לחלק בין עבודות לבין דבר שהוא לא עבודות. שואלת הגמרא, ולאו כל דקן הוא? אומר רש"י, צריך לקרוא את זה בתמיהה. האם זה לא כל שכן? הרי אם שחיטת הפר, שהפר הוא בקדושת הגוף ולא כתוב חוקה, ובכל זאת אנחנו אומרים ששחיטת זר כשרה, אז על שחיטת פרה שכן כתוב חוקה, היא תהיה נפסלת בזר? הרי היא לא קדושת הגוף, היא קדושת בדק הבית. אז ודאי שאם המילה חוקה לא נאמרה בפר לגבי השחיטה, ודאי שהמילה חוקה בפרה אדומה גם היא לא נאמרה לעניין השחיטה. דוחה הגמרא ואומרת, אמר רב שישה ברי דרבידי, מידי דהווה, כשם שישנו המראות נגעים לגבי ראייה של נגע הצרת שמתבצעת על ידי כהן, כמו שכתוב והובא אל אהרון הכהן, והרי ראיית נגעים דלאו עבודה היא, כי זה מתבצע בחוץ, מחוץ למקדש, ובכל זאת ובאי הכהונה, וצריך כהן. אז אותו דבר, פרה אדומה היא מתבצעת מחוץ למקדש, וגם שם צריך כהן. עד לכאן הייתה ההוכחה ששיטת רב הוא זה שאמר ששחיטת זר בפרה אדומה פסולה. ועכשיו עוברת הגמרא לפי זה לשיטת שמואל. ולשמואל דאמר ששחיטת זר בפרו של הכהן הגדול ביום הכיפורים פסולה, מה ישנה, מה שונה הדין בפרו ששחיטת זר פסולה, דכתיב אהרון וחוקה, הרי גם בפרה אדומה נמי הכתיב, גם הרי כתוב אל עזר וחוקה.
וכמו שהמילה חוקה מעכבת שהשחיטה היא דווקא על ידי אהרון, אז אותו דבר בפרה אדומה. המילה חוקה תעכב שהשחיטה היא דווקא על ידי לזר, דהיינו על ידי כהן. עונה הגמרא, שני הטעם, שונה שם הדין בפרה אדומה, דכתיב כי כתוב ושחט אותה לפניו, ומזה לומד שמואל שיהא זר שוחט ואלעזר רואה. כי מספיק היה לכתוב ושחט אותה. מזה שכתוב את המילה לפניו, זה אומר שהשחיטה לא מתבצעת על ידי אלעזר הכהן, אלא שמישהו אחר שוחט אותה לפני אלעזר. שואלת הגמרא, ורב, שהוא אומר ששחיטת זר בפרה אדומה פסולה, איך הוא יסביר את הפסוק ושחט אותה לפניו? עונה הגמרא שרב לומד שלא ישיח דעתו ממנה. כך שלפי רב, אלעזר הוא זה ששחט את הפרה, והמילה לפניו הכוונה שלא יסח הדעת מלשמור אותה. מתומה או מדברים אחרים שיכולים לפסול אותה. וממילא שואלת הגמרא, ושמואל, מאיכן הוא לומד שלא ישיח דעתו את הדין הזה מנעלי, מאיכן הוא לומד את זה? עונה הגמרא, נפקלי, יוצא לו את זה מהפסוק, מזה שכתוב, מי ושרף את הפרה לעיניו. שמהדגש שהשריפה דווקא צריכה להיות לעיניו, זה אומר שכל התהליך של הפרה האדומה, באופן דומה לתהליך השריפה שלה, צריך להיות לעיניו, דהיינו שלא ישיח דעתו ממנה. וממילא נשאלת השאלה, ורב, מה הוא יעשה עם הפסוק ששמואל לומד ממנו את זה? עונה הגמרא, חד בשחיטה וחד בשריפה. פסוק אחד צריך ללמוד שבשחיטה לא יהיה סך הדעת, ופסוק אחד צריך להיות כדי שבשריפה לא יהיה סך הדעת, וצריך ללמד אותנו את הדבר בשני הדברים. למה? די כתב רחמנה, שאם היית כותב את התורה רק בשחיטה, אז הייתי אומר, למה בשחיטה צריך להגיד לך שלא יהיה סך הדעת? משום דתחילת עבודה היא, אבל שריפה אימה לא, אבל שריפה אולי... אין בעיה שגם אם יש סך הדעת היא לא תיפסל, לכן צריך להגיד לך גם בשריפה את הפסוק ושרף את הפרה לעיניו ולחילופין. והיא כתב רחמנה, ואם הייתה כותבת התורה דווקא בשריפה, אז הייתי אומר משום דהשתהו דמתקשרה פרה, כי תהליך השריפה זה תהליך הפיכת הפרה לאפר, זה התהליך שבו הפרה הופכת ראויה, מתקשרת להיות אפר. אז דווקא שם יש את הבעיה של סך הדעת, אבל אולי בשחיטה אימה לא, תאמר שאין בעיה גם אם יהיה סך הדעת, לכן לפי רב צריך להגיד לנו את זה, גם בשריפה וגם בשחיטה. לשמואל לעומת זה, הוא לומד משריפה גם את הדין של סך הדעת בשחיטה שיפסוד. שואלת הגמרא, אבל לפי שיטת רב, למיעוטי מאי? אם רב, בשונה משמואל, אומר שדווקא בשחיטה ודווקא בשריפה התורה מדגישה את הפסול של סך הדעת, אז מה זה בא למעט? איזה עבודות לא פוסלות בסך הדעת במעשה הפרה? אילמה, אם תאמר שזה בא למעט את המלאכות של אספת אפרה, אספת האפר של הפרה, ומילוי מים לקידוש, דהיינו מילוי מים בתוך כלי כדי לתת אותם על האפר ולערב אותם ביחד כדי שאפשר יהיה להזות, האם הסך הדעת לא פוסל בהם? הפכנו דף, הרי אי אפשר להגיד את זה, כי הרי כתוב למשמרת למי נידה, כתיב. בואו נקרא את הפסוק בפנים, כתוב, ואסף איש טהור את אפר הפרה, והניח מחוץ למחנה במקום טהור, והייתה לעדת בני ישראל למשמרת, למי נידה חטאת היא. אז זה שכתוב למשמרת, משמע שצריך שימור עד שיזה מהם, אז לא ניתן לומר שסך הדעת לא פוסל בשעת מילוי המים ועירוב האפר. לכן אומרת הגמרא, אלא מה זה בא למעט? למיעוטי, השלכת עץ ארז ואזוב ושנית תולעת, שאותם משליחים מתוך שריפת הפרה, וסך הדעת לא פוסל בהם, והסיבה היא, דלאו גוף הדפרה נינהו. כי הם לא חלק מגוף הפרה האדומה, וסך הדעת פוסל רק בדברים שקשורים לגוף הפרה. ממשיכה הגמרא, איתמר, עוד המוראים שנחלקו בעניין שחיטת פרה אדומה בזר. רבי עמי אמר שזה כשרה, רבי יצחק נפחה אמר ששחיטה כזאת פסולה, ודעתו של אולה אמר כשרה ואמרה לה פסולה. יש אומרים שהוא אמר ששחיטה כזו כשרה, יש אומרים שהוא אמר פסולה. מיטיב מקשה רבי יהושע בר אבא לסיועי לרב, קושייה שמסייעת לדעתו של רב וממילא קשה על שמואל, שאומרת הברייתא, אין לי אלא הזעת מימיה, שאין קשרים באישה כבאיש, ואין קשרים אלא ביום. הזעת המים של אפר פרה אדומה, קשרים רק באיש ולא באישה, כמו שהגמרא תגיד בדף הבא מהפסוק, ולקח אזוב וטבל במים איש טהור, אז איש ולא אישה, והם גם קשרים, ההזעה הזאת, רק בשעות היום, שכתוב, הוא התחטא בו ביום השלישי, אז הדגש הזה ביום ולא בלילה.
זה דווקא לגבי הזעת המים. מניין לרבות גם את שחיטתה וקבלת דמה והזעת דמה ושריפתה והשלחת עץ ארז ואזוב ושנית תולעת שגם הם לא יהיו כשרים אלא ביום. הוא אומר רש"י, השאלה פה היא רק שהם לא כשרים אלא ביום, כי לעניין זה שהם פסולים באישה, לזה לא צריך פסוק מיוחד, כי בכל הדברים הללו כתוב או אלעזר או את המילה כהן, וממילה אנחנו מבינים שזה דווקא בגבר ולא באישה. עונה הברייתא, תלמוד לומר מזה שכתוב תורה, שכתוב זאת חוקת התורה, דהיינו תורה אחת לכל עבודתה, דהיינו דינים זהים בכל סוגי העבודות. ממשיכה הברייתא, אז אולי יכול שאני מרבה אף אספת הפרה של הפרה ומילוי מים וקידוש המים בכלי, שגם הם יהיו כשרים רק ביום? אומרת הברייתא, לא, כי תלמוד לומר זאת. שזה שכתוב זאת חוקת התורה, זה אומר רק מה שכתוב כאן באופן ספציפי הוא הדבר שהדינים בו זהים, שהם לא כשרים אם הם לא מבוצעים ביום, ואל תוסיף עליהם דינים נוספים. שואלת הברייתא, ומה ראית לרבות את אלו ולהוציא את אלו? מה הקריטריון שלפיו חלק מהדברים ריבית על ידי זה שכתוב תורה, וחלק מהדברים מעטת על ידי זה שכתוב זאת? עונה הברייתא, אחר שריבה כתוב ומיעט, בגלל שיש לנו גם לשון של ריבוי, תורה, וגם לשון של מיעוט, זאת, אמרת, הרי אנו למדים כולם מהזעת מימיה. הרי המקרה שממנו אנחנו לומדים זה ההזעה. מה הזעת מימיה? הקריטריון זה שהם לא כשרים באישה כבאיש, ואין כשרים אלא ביום, אז מה שהמכנה המשותף יהיה זהה, אף אני אביא שחיטתה וקבלת דמה, והזעת דמה ושריפתה, והשלחת עץ ארז ואזוב ושנית תולעת, שגם אצלם הועיל ואין כשרים באישה כבאיש, אז גם אני אלמד שאין כשרים אלא ביום. כי כמו שאמרנו, בכולם כתוב או אלעזר או כהן, אז אם הם דומים לעניין הזעת המים, שהם לא כשרים באישה כבאיש, אז נלמד גם את הדין השני מהזעת המים, שאין כשרים אלא ביום. ומצד שני, ומוציא אני את המלאכות של אספת הפרה ומילוי המים והקידוש, למה? הועיל והם כן כשרים באישה כבאיש, אז ממילא אני אומר שהם לא לומדים מהזעת המים, וזה המיעוט שעליו נאמרה המילה הזאת, והם כן כשרים נמי ביום ובלילה. עד לכאן זה הברייתא, שאותה הביא רבי יהושע בר אבא כדי לסייע לרב ולהקשות לשמואל. ושואלת הגמרא, והי, מה התיובתא? איזה קושיה יש בדיוק מהברייתא הזאת לשיטת שמואל? אילי, מה אם תאמר שהקושיה מדי פסולין באישה פסולין נמי בזר? וממילא קשה על שמואל שאמר ששחיטת זר בפרה לא פסולה, הרי הזעת מימיה תוכיח שפסולין באישה וקשרים בזר. דהיינו, אין זהות בין פסול באישה לבין פסול או כשרות בזר. אז מה הקושיה מהברייתא? אמר אביי, אביי מסביר את השאלה. היינו תיובתי, זו השאלה מהברייתא. אישה, מה הייתה מה ששחיטתה תפסול בפרה? מזה שכתוב אל עזר, אני מבין שזה גבר ולא אישה. אז לפי זה, זר נמי צריך להיות פסול. למה? כי כתוב אל עזר, דהיינו דווקא כהן ולא זר. וההסבר הזה מסייע למה שראינו בדף הקודם, שמהפסוק ושחט אותה, זה כמו רב שאלעזר הוא זה ששוחט, רק ולא ישיח דעתו ממנה, ולא כשיטת שמואל שאמר שזר שוחט ואלעזר רואה. ממשיכה הגמרא, אמר אולה, כל הפרשה כולה של פרה אדומה, כמו שהעבודות של הסדורות בפסוקים זו אחר זו, יש פסוקים שהם משמע מוצאים מיד משמע, ויש פסוקים שהם משמע ממילא. מסביר רש"י, כשתדקדק בפרשה, אינך יכול להשוות שיטת הפרשה בשווה שכל המקראות שווים זה עם זה, אלא יש פסוקים שהם מוציאים מכלל המשמע של הפסוקים שלפניהם, זאת אומרת, מה שהיה פסול בפסוק אחד, הכשיר הפסוק שאחריו, או הפוך, מה שהכשיר הפסוק שלפניו, פסל הפסוק שלאחריו, אבל יש פסוקים שבהם המשמעות ממשיכה להתקיים. והפסוק עומד במקומו ולא מוציא מכלל חברו. ולפי סדורן של הפסוקים צריך להבין איזה פסוק מוציא מכלל חברו, מה שנקרא משמע מוציא מיד משמע, משמעות הפסוק מוציאה מיד מידי המשמעות של הפסוק הקודם, ומי ואיזה פסוק משמע ממילא. דהיינו, משמעות הפסוק קיימת מאליה והיא ממשיכה את המשמעות מהפסוק הקודם. ועכשיו אולה הולך ודורש את כל הפרשה. תו בפסוק ונתתם אותה
אל אלעזר הכהן. אלעזר היה הסגן של הכהן הגדול. אז מזה אנחנו מבינים, דווקא אותה, את אותה פרה אדומה שהייתה במדבר סיני, נתנו לאלעזר, ולא לדורות, אבל במשך כל הדורות, לא צריכים לתת למישהו שהוא כמו אלעזר, לאלעזר. אז איקא דאמרי, יש אומרים שהכוונה היא שלדורות צריך לעשות את זה דווקא בכהן גדול, ואיקא דאמרי, ויש אומרים שהכוונה שלדורות מספיק לעשות אותה בכהן אדיוט. שואלת הגמרא, בישלמה נוח לי להבין, למאן דאמר שלדורות צריך לעשות בכהן אדיוט, שפיר. זה דבר מובן. למה? כי כיוון שלא כתב הפסוק בהדיה את הסגן או את הכהן הגדול, אז ממילא אנחנו מבינים שכל הכהנים קשרים בשריפת הפרה. אלא למאן דאמר, אבל לפי מי שאומר שלדורות צריך לשרוף את הפרה דווקא בכהן גדול, מנעלי, מאיפה הוא הוציא את הדין הזה? עונה הגמרא, גמר, למד את זה בגזרה שווה, חוקה, חוקה, מיום הכיפורים, שבפרה אדומה כתוב והייתה להם לחוקת עולם, וביום הכיפורים כתוב והייתה זאת לכם לחוקת עולם, אז המילה חוקה שכתובה בפרה אדומה לומדת מהמילה חוקה שכתובה ביום הכיפורים, שכל העבודות כשרות רק בכהן גדול. מה שכתוב, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, שלא יוציא אחרת אימה. למשל, אם הפרה לא רוצה לצאת, אז אולי ניקח איתה עוד איזה פרה שתצא איתה. אז זה אסור, כדתנן, כמו ששנינו במשניות במסכת פרה. לא הייתה פרה רוצה לצאת, אין מוציאין אימה שחורה, לא שמים ליד הפרה האדומה פרה שחורה שתצא איתה לכיוון הר המשחה, והסיבה שלא יאמרו שחורה שחטו, וגם אין מוציאים ממה פרה אדומה אחרת כדי שלא יאמרו שתיים שחטו. כי לא ניתן לשחוט שתיים, שהרי כל מלאכות שנעשות יחד עם הפרה אדומה פוסלות אותה, ששנינו במסכת פרה, כל העוסק בפרה מתחילה ועד סוף פוסלים אותה במלאכה. ולכן לא מוציאים ממה עוד פרה אדומה, כדי שלא ייתו ויגידו שאפשר לשחוט שתיים ביחד. עד לפה דעת הנקמה. רבי אומר, לא מן השם הוא זה. דהיינו לא זה הטעם שלא מוציאים את העוד אחת, אלא משום שנאמר, כי כתוב בפסוק אותה, והוציא אותה אל מחוץ למחנה, ומזה לומד רבי, אותה לבדה. שואלת הגמרא, ותנא קמא הכתיב אותה, הרי כתוב אותה, אז למה הוא לא למד כמו רבי שזה גזירה דאורייתא? למה הוא נתן פה טעם כדי שלא יאמרו שחורה שחטו ושלא יאמרו שתיים שחטו? עונה הגמרא, מן תנא קמא, מי זה תנא קמא פה? רבי שמעוני, ורבי שמעון שיטתו, דדריש טעמי דקרא. דהיינו, במקום שאתה יכול לדרוש מה הטעם של הפסוק, מזה אתה מבין מה פרטי הדין שהפסוק התכוון. כמו בבבא מציעא, לגבי האיסור לחבול בגד אלמנה. שאמרה הגמרא, אלמנה עשירה ממשכנים אותה, לוקחים לה את הבגד למשכון, לעומת זאת אלמנה ענייה אין ממשכנים אותה. למה? כי לאלמנה עשירה אתה לא צריך להחזיר את הבגד, לעומת זאת לאלמנה ענייה אתה צריך להחזיר לה את הבגד כל ערב, ואז יוצא שאתה מסיעה שם רע בשכנותיה. וזו דעתו של רבי שמעון, שדרש שטעם הפסוק לא לחבול בגד אלמנה, זה דווקא באלמנה ענייה, לעומת שיטת רבי שיגיד, אסור לחבול בגד אלמנה בין אם העשירה בין אם הענייה. שואלת הגמרא, במקרה שלנו, מהי ביניו? מה נפקא מינה למעשה בין רבי שמעון ורבי? האם ללמוד מהפסוק אותה לבדה כמו רבי, או כמו רבי שמעון שדריש טעם של הפסוק? עונה הגמרא, איקא ביניו, יש ביניהם את ההבדל. הפכנו דף, דאפיק חמור בהדה, שמוציא את היחד חמור, שלפי תנא קמא זה יהיה מותר, כי אין את החשש שמא יאמרו שהוא שחט שתיים, או שהוא שחט שחורה, כי הרי את החמור ברור שלא שוחטים, לעומת זה לפי רבי יהיה אסור, כי זה גזירת הכתוב, אותה לבדה. עד לכאן דף מבית.